המאוד של הערב המיוחד והמקסים הזה, ותהנו. תודה. בחצר ביתי שרפה גדולה בוערת
צריך לנוח מלקוות ולחכות. את לא יודעת להניח לדברים, בבוא הזמן לתת להם מרחב לחיות. בסוף היום אני מביט בך מרחוק, ולפניי תמונה שבורה. ערב טוב, וחג חנוכה שמח. אנו להקת הזמר מיתרים מחדרה, שמחים להופיע כאן הערב כמדי שנה בכנס החברות של מילה בטירת הכרמל. מיתרים הינה להקת הזמר הצעירה בעיר ופועלת מטעם העמותה לתרבות הפנאי בחדרה. הלהקה פועלת מזה כ3 שנים ונמצאים בה חברים וחברות האוהבים לשיר ולרקוד כפי שראיתם, המגיעים לחדרה ויישובי הסביבה. המעבד והמנהל המוזיקלי של הלהקה, אדירון. ומנהלת הלהקה, יעל פריאנטה זינגר, שנמצאת פה. כפי ששמתם לב, פתחנו בשיר ציפורים קריאות עפות מעל העיר, כשכתב דני רובס. המשכנו בשיר תמונה שבורה, מילים מוני ארנון ואסתר שמיר. נמשיך בשיר בואי נשאר, של יעקב גלעד ויצחק קלפטר. תודה למילה כמובן, כפי שאמרנו, על הארגון. תודה לטירת הכרמל על האירוח. בהמשך ערב מענה, ושוב על הפסנתר אדירון, המעבד שלנו. תודה רבה. ותודה למוזיקה. את ממילא מאחרת, אל תמציא שום תירוץ, כי אם אין לך מה ללכת, אין לך כל סיבה לרוץ. מכיוון שלא הספקנו שום דבר, מה יקרה לך אם תלכי מחר לגלגל שיחה על האבדה? אם תלכי את מפסידה. וואי וואי וואי, כבר לילה בואי נשאר, כבר לילה בואי נשאר, כבר לילה בואי נשאר. אבל מה יקרה אחר כך? מה יקרה? את שואלת מן הסתם, שום דבר אני מבטיח, את דואגת לחינם, מכיוון שלא קרה בינתיים כלום. אל תמהרי כל כך לקום, הקפה רותח כבר שעה, אם תלכי תהיי צמאה. וואי וואי וואי, כבר לילה בואי
פתחנו בשיר שהוא הכי לא קשור לחנוכה. במקום להדליק את האורות, דני רובס כתב בתקופת מלחמת עיראק. אתם זוכרים? הייתה מלחמה פעם, לפני עופרת יצוקה ועמודים. אז הוא כתב שיר בתוך חדר אטום. אנחנו החלטנו כן להכניס את השיר הזה לרפרטואר, כי הופענו איתו במופע מיוחד עם חברות זמר בהפקה מיוחדת. הוא היה איתנו על הבמה בכל השירים ושר עם החבר'ה האלה את השיר המיוחד הזה. ונסיים בעוד שיר שכביכול הפוך מהנרות של חנוכה. אנחנו מכבים את האורות יחד איתכם. אחרי זה רון אמר לי להגיד לכם שיש כיבוד יפה והופעה. אז אנחנו בקבוע האורות של דן מיניסטר ויוני רכטר, ועם זה מיתרים מסיימים. תודה רבה לכם. איש ברחובות, בזמן ללכת, לומר להתראות, ואת שותקת לך, ואני נשאר איתה. הכל כבר נאמר, אני מרגיש כזר, שותקת לך, ואני נשאר איתה.